לא, בכלל לא. ממש לא, רק אמא שלי. היי, חג שמח. וואי, אתם חמודים, איזה כיף שבאתם. לא, חג שמח. מתחדש סובל פה זמן ברצל. כי אי אפשר לעשות סדר בלעדיה. סבתא שלי זה... היא אבן היסוד, אי אפשר שלא תהיה פה, אין דבר כזה. זה סדר פסח, היא חייבת להיות פה. אם כבר סדר פסח, אז אין דבר כזה שהיא לא תהיה פה, זה לא הגיוני. זה חשוב לה, הרבה יותר ממה שזה חשוב לי, אבל עכשיו היא לא מודעת לכמה שזה חשוב לה בכלל. ואני יודע שזה חשוב לה, אז אני חייב שהיא תהיה פה. מה חשוב לשם? החגים, אין דבר כזה שהיא לא תהיה איתנו בחג, אין דבר כזה שאנחנו לא עושים חגים מבחינת סבתא שלי, זה חשוב לה, המסורת. שלום, מרמית ואני אוהבי. שלום, חג שמח. חג שמח. נו, באת בסוף? איך את מרגישה? עובדה. אני שמח שבאת. כן? מאוד מאוד, יופי, סבתא. רמי, מה, מאמי? אתה פתחת את המעטפה. לא, אמרתי לך, אחר כך אני פותח. תיזהר, יש שם סכום רציני. מה, זה גנבו אולי, גנבים? מה זה רציני? טוב, אני לא שואל, אני אסתכל אחר כך. אסתכל אחר כך. הבנתי שהוא שכנע אותך לבוא לליל סדר, שלא רצית. פחות או יותר. מה קרה? אני יודעת, פתאום תפס אותי מזג. מה? כזו מצב רוח לא כל כך מי יודע מה. אז אמרתי, אני לא הולכת. אין לי מצב רוח. בסוף הכניסו באמצע את יואב. נו, יואב יודע לשכנע. יודע על מה? בשבילי, סבתא בשבילי. ומה סבתא לא עושה בשביל הנכד היחיד? אני חושבת שהוא גם ידע שזה פחות או יותר הסדר האחרון שלנו יחד. אתה מבין? שזה חשוב מאוד להיות יחד. למה לך זה חשוב בכלל כל הרעיון הזה של ליל סדר? חשוב כי זה היה חג מאוד מסורתי ומאוד חשוב במשפחה שלנו. בהיסטוריה שלך. אין משפחה עכשיו. לצערנו אין משפחה. השואה לקח חלק. פה משפחה שהמשפחה מאוד הסתמצמה. בשואה הלכו הרבה. בטח. המון, בשואה מהמשפחה. כאילו הייתם משפחה גדולה בת פעם? יאללה, אני באתי ממשפחה גדולה מאוד. חבר'ה, בואו נרים כוסית לחג שמח. פסח כשר, לא לאכול פיתות. ובריאות, אמא. בריאות, מותק. הרבה בריאות. לכולם. אפשר לעשות איתך תמונה? אפשר לעשות איתך תמונה? כולם רוצים להצטלם איתך. כולם. כן? עם החיוך. הנה, זה יצא נחמד. חיוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך אתה כרפיים.